בנות! Thank you.
على موعد موعد بشوط لا خير.
c'est bien, c'est bien. Moi, c'est חצי בגל יש, רצל. אני לא רוצה יותר. לא, יש לי באמת. אם את רוצה, בכיף. עדיף שלא, אני על אכילה רגשית אחרי משחק בעם ביום ראשון ואחרי משחק בעם. Yeah.
Oh, my God.
I
ידעתי, ידעתי שהוא לוקר את זה. תמר, אני Yeah.
Thank you.
ממש בכיף, בכיף.